שלום לתלמידי חיטה ג' וד'. מה שלומכם? אני בטוחה שאתם בסדר. אני מאוד שמחה להיות אתכם היום. היום אנחנו נלמד ביחד הרבה דברים חדשים. אבל קודם כל, אני רוצה שתכירו אותי. מי אני? קוראים לי סירין חנה. ואני מורה. אני מורה לשפה העברית. אני מלמדת את תלמידי חיטה א', ב' וג' בבית ספר נזירות המושיע אל-מוכלס. והיום אני באתי להיות את המורה שלכם. נעים מאוד. לפני שאנחנו מתחילים, מה עלינו להכין לשיעור? אני מבקשת מכל תלמיד ומכל תלמידה לקום ולהביא מחברת או דף ועיפרון. כך אם שאתם רוצים לכתוב משהו או הערה או חומר מהחומר הנלמד, אתם שיהיה לכם מוכן ומסודר בפניכם. אני אתן לכם כמה שניות להכין את הדף ואת העיפרון. חשוב שיהיה מחודד. ולבוא לחזור פה. אני פה. מחכה לכם. באתם? אני פה. בואו נתחיל. אז מה נלמד היום? היום אנחנו נלמד על הפועל. מה זה פועל? אנחנו נלמד על מאפייני הפועל. גם אנחנו נלמד על השורש של הפועל. על זמני הפועל ועל כינויי הגוף. ובסוף בסוף אנחנו נתרגל תרגיל קטנטן. ונתקן אותו ביחד. האם אתם מוכנים? בואו נתחיל. אז מה זה פועל? אתם יודעים ששפת העברית היא דומה לשפה הערבית. לכן הם קוראים להן שפות אחיות. והפועל הוא כמו בערבית, אל-פעל. אז הפועל הוא מילה המציינת פעולה או מצב. בואו נראה דוגמאות איך היא מציינת פעולה או מצב. בואו נסתכל על התמונה. מה הילד עושה פה? הילד קם מהכיסא. יופי. בואו ניקח עוד דוגמה. תראו, תסתכלו. יש ילדה שהיא מחזיקה מיקרופון. מה היא עושה? היא שרה. בטוח יש לה קול יפה. בואו נסתכל לילדה השלישית. קוראים לה איה, אתם רואים? ואיה היא שותה מים. היא שותה מים. ויש את ורד. ורד היא קוראת. היא קוראת סיפור. וגם צוחקת, אתם רואים? ובסוף יש לי את בן. בן הוא יושב ואוכל. מה הוא אוכל? יופי, הוא אוכל בננה. אתם רואים את הפעלים קם, שרה, שותה, קוראת, אוכל? הפעלים שונים בצורה שלהם, נכון? ובמשמעות. חשוב שנבין שהפעלים הם שונים בצורה ובמשמעות. אבל לפועל יש מאפיינים, והמאפיינים הם השורש, הזמן והגוף. אלו המאפיינים שמייצרים לי את הפועל. שורש, כמו בערבית אל-ג'דר, זמן
אז זמן וגוף דומיר. בואו נתקדם. הידעתם? השורש בעברית דומה לערבית. הוא מעניק למילה את המשמעות הבסיסית. האותיות השורש בדרך כלל הן שלוש אותיות. כמו למשל, סמך ג' רש סגר. קוף רש א' קרה. קוף ו' מ' קום. אך קיימים שורשים בעלי ארבע אותיות. למשל, בואו ניקח דוגמה. ג' למד ג' למד גלגל ו... שין חף פה למד שכפל. מקובל לכנות את אותיות השורש באמצעות שלוש אותיות. פה, עין ולמד היוצרות את המילה פועל. בוא ניקח לדוגמה את השורש פעל. אם אנחנו רואים את האות הראשונה היא פה הפועל והשנייה עין הפועל והשלישית למד הפועל. כמו בערבית, פא אלפעל, עין אלפעל ולם אלפעל, בקוונו לג'דר. מייצרים לי את השורש, פא הפועל היא האות הראשונה, עין הפועל היא האות השנייה, ולמד הפועל היא האות השלישית. בואו עכשיו נסתכל על הפעלים האלה, ואתם תגידו לי מה המשותף לפעלים אלו. יש לי את הפועל הראשון רוץ, קום, בו וצוד. מה המשותף לארבעת הפעלים האלו? תנסו לחשוב קצת. אני אתן לכם כמה שניות. אני בטח יודעת שאתם תדעו את התשובה. רוץ, קום, בו וצוד. מה המשותף? בואו נראה. יופי, כל הכבוד. כולם בעין הפועל יש לי וו. כולם בעין הפועל יש לי וו. רוץ, קום, בו וצוד. בואו נראה, נסתכל עוד פעם. רוץ, קום, בו וצוד. פעלים אלו קוראים להם נחי עין וו. למה קוראים להם נחי עין וו? בואו נדע. כי עין הפועל היא וו, ולפעמים עין הפועל נשמטת בנטייה. טוב, אז איך היא נשמטת בנטייה? רגע, אני אגיד לכם. בואו נסתכל על התמונה ונקרא בקול רם ביחד את המשפט הבא. סמי בא לשחק במגרש הכדורסל. יופי. אז על מי מדובר במשפט? יופי, על סמי. מה עשה סמי? הוא בא לשחק. יופי, אז אם אני מסתכלת על הפועל בא, אני יודעת שהשורש של הפועל בא הוא בית וו א'. אתם רואים איך הוו נשמטת בנטייה בתסריף? חטפת הוו. בוא ניקח עוד דוגמה. בוא נסתכל על הילד הזה. מה הוא עושה? בוא נקרא ביחד. עומר, קוראים לו עומר. עומר רץ במהירות אדירה. אם אנחנו מסתכלים על הפועל רץ, זאת פעולה, עמליה. השורש של הפועל רץ זה רש, וו, צדי. גם פה הוו נשמטת בנטייה. בואו נסתכל על הפרפר. הפרפר עף רחוק לשמיים, הוא עף טרה. אז הפועל עף, גם השורש שלו זה עין וו פה. הוא גם מקבוצת השורשים שיש בהם עין הפועל וו. ובתמונה הרביעית יוסף חש בקור. לכן הוא לבש מעיל, הוא חש ביקור. אז השורש של הפועל חש זה חת וו שין. עד עכשיו אנחנו הכרנו פעלים מסוג שעין הפועל שלהם היא וו.
בואו נמשיך עוד קצת. בואו נסתכל עכשיו על הפעלים. ישים, ישיר, יעיר ויפיץ. וגם פה אני אתן לכם כמה שניות לנחש מה המשותף לפעלים אלו. בבקשה. בואו נראה. יופי, כל הכבוד. ישים, ישיר, יעיר ויפיץ. ארבעת הפעלים יש בעין הפועל שלהם יוד. זה מה שמשתף אותם. בואו נראה למה קוראים להם או מה או איך קוראים לפעלים אלו. ישים, ישיר, יעיר ויפיץ. פעלים אלו קוראים להם נחי עין יוד. למה? למה לפי דעתכם קוראים להם נחי עין יוד? יופי, כי בעין הפועל היא יוד, ולפעמים עין הפועל נשמטת בנטייה. טוב, אז איך היא נשמטת? תכף אתם תגלו. בואו נסתכל על התמונה ונקרא ביחד את המשפט. התלמיד שם את הספר על השולחן. הפועל שם הוא שייך לגזרת הפעלים. עין הפועל שלהם יוד. לכן השורש הוא סין יוד מם. בואו נסתכל פה. אם אנחנו רואים, יש לי ילד שהוא שר. אז עדי, קוראים לו עדי, שר שיר על השלום. והפועל שר, השורש שלו שין יוד רש. יופי. עד עכשיו אנחנו הכרנו על השורש. אתם זוכרים שדיברנו שמאפייני הפועל הם שורש, זמן וגוף. עכשיו אנחנו נעבור לזמן. זמני הפועל. מה הם זמני הפועל? עבר, הווה ועתיד. היום אנחנו נתרכז בזמן עבר. זמני הפועל. זמן עבר מציין פעולה שהתרחשה בעבר והסתיימה, משהו שקרה והסתיים. למשל, לבשתי, כתבנו, עפו, אוקיי? בזמן עבר יש לי מילות קסם. מילות קסם אלו כמו אתמול, לפני דקה, בשבוע שעבר, שלשום, בשנה שעברה. למה לפי דעתכם קראתי להם מילות קסם? כי הם נותנות קסם למשפט. הם נותנות לנו מידע מתי קרתה הפעולה. ופה יש לי מילות קסם ששייכים לזמן עבר. בואו נתקדם. זמן הווה. זמן הווה מציין פעולה שמתרחשת בהווה, עכשיו. לובש, כותבים, עפים. מילות קסם בזמן עבר כמו עכשיו, אלאן, היום, כרגע. ובסוף זמן עתיד. זמן עתיד מציין פעולה שמתרחשת בעתיד. למשל, אלבש, יכתבו, יעופו. מילות הקסם ששייכות לזמן עתיד, בעתיד, בעוד שעה, בשנה הבאה, בשבוע הבא. אמרתי שהיום אנחנו נעבוד על זמן עבר. ובזמן עבר או בזמנים בדרך כלל יש לי מוספיות. המוספיות מהשם שלהם, מן אוסמהן, אדאפות. מוספיות, אנחנו מוסיפים, מנדיף למילה או לפועל. ונותנות לנו, והם תפקידם בפועל לציין זמן, גוף ומין. למשל, זמן מתי התרחשה הפעולה, גוף מי עשה את הפעולה, ותכף אנחנו נדבר על הגוף וכינויי הגוף, ומין אם היא זכר או נקבה. בואו ניקח דוגמאות. באה, יבואו. בהתחלה אני נתתי לכם פועל בצורת יסוד. בא, ג'אה או אתה.
באה, הוספנו את המוספית קמץ ה' שהיא מוספית לנקיבה, היא באה, ויבוא, בעתיד. כתב, כותבות ותכתבו. גם פה, אני נתתי לכם פועל בצורת יסוד כתב, כתבה, כותבות ותכתבו בעתיד. כינויי הגוף. כינויי הגוף. בואו נסתכל על התמונה שמופיעה אצלנו. הילד מצביע על עצמו. אם אני מצביעה על עצמי, אז אני בעצם אומרת אני. ופה הילד הוא מצביע על עצמו. והוא אומר אני. או בדוגמה שיש לנו, אני שרתי. אני, אנה. אני שרתי. אני גוף ראשון בזכר. אבל רגע, גם יש פה לנקבה אותו נטייה. גם אנחנו משתמשים לנקבה בכינוי הגוף אני. אני שרתי. לכן, כינוי הגוף אני, גוף ראשון, בזכר או בנקבה, ביחיד, זה אותה נטייה. אני שרתי לזכר ואני שרתי לנקבה. בואו נסתכל על התמונה. הילד מצביע על ילד שמולו. הוא עומד. אז הוא אומר לו, אתה. אתה גוף שני בזכר. אתה שרת. אתה שרת. גם לנקבה ביחיד גוף שני את. את שרת. אם אתם שמים לב שאתה ואת מסתיימים, הפועל שלהם מסתיים בתו. אחת עם תו בקמץ כמו אתה, והפועל השני את עם קמץ עם שווה כמו את, איך שהיא מסתיימת. לכן אתה לזכר יחיד ואת לנקבה יחידה. הגוף השלישי הוא בזכר, הוא שר. תמיד את הגוף הוא לוקח את הפועל בצורת היסוד בסור אל-אסלי, אז הוא שר. והיא בגוף השלישי יחיד, יחידה נקבה, היא שרה. כל הכבוד. עד עכשיו אנחנו הכרנו את כינויי הגוף ביחיד. עוברים לכינויי הגוף ברבים. מתחילים עם אנחנו. אנחנו. ואנחנו גוף ראשון בזכר. זה אנחנו שרנו קבוצת ילדים. אנחנו שרנו. וגם לנקבה רבות אנחנו שרנו. אותה נטייה. אתם. אתם גוף שני בזכר ברבים. אתם זוכרים שגוף שני ביחיד זה אתה. אבל ברבים זה אתם. אז אתם שרתם. ולקבוצת בנות, אתן גוף שני בנקבה, אתן שרתן. חשוב לי להעיר לכם שאתם מסתיימת בתו ומם, והפועל שרתם גם מסתיים בתו ומם. זה עוזר לי לדעת על איזה גוף אנחנו מדברים. גם פה, אתן. אתן שרתן. אתן הגוף, כינוי הגוף אתן מסתיים בתו נון סופית. גם הפועל שרתן מסתיים בתו ונון סופית. והגענו לכינוי הגוף האחרון, גוף שלישי בזכר, הם, כמו בערבית, הם. הם שרו בעבר, שרו. והן לנקבה, גוף שלישי, רבות, הן שרו. גם פה יש לי שכינוי הגוף הם והן אותו נטייה. הם שרו ולנקבה גם הן שרו. בואו עכשיו אנחנו ניקח משפטים וננתח ביחד. דוגמה ראשונה. בילדותי גרתי בעיר העתיקה נצרת. בילדותי
בטופולתי, אז הזמן עבר. וזאת מילת הקסם פה, במשפט. בילדותי גרתי. מי זה גרתי? על מי מדברים? יופי, על עצמי. אני גרתי. אז אני לוקחת את השורש גרתי. השורש של הפועל גרתי זה גימל, וו, רש, עבר. אנחנו בזמן עבר, למה? כי יש לי מילת הקסם בילדותי. והגוף, אני. גם לנקבה גוף ראשון, בילדותי גרתי בעיר העתיקה נצרת. גם פה השורש של הפועל גרתי זה גימל וברש, והזמן עבר כי יש לי מילת הקסם בילדותי, מונדו תופולתי, והגוף, כינוי הגוף זה אני, אנא, אני גרתי. שלשום, במסיבת הסיום, שרת עם להקת המוזיקה של בית הספר. שלשום, שלשום, זה מילת קסם בעבר. במסיבת הסיום, שרת. אתה שרת. אז הפועל זה שרת. מה השורש של הפועל שרת? שין, יוד, רש. כל הכבוד. בזמן עבר, והגוף אתה, כי שרת, התו מסיימת עם קמץ. דוגמה נוספת. מתי באת עם אחותך לבקר במוזיאון הטבע? מתי באת עם אחותך לבקר במוזיאון הטבע? יופי. השורש זה הפועל, סליחה. הפועל זה בת, והשורש של הפועל בת זה בית וו א', בזמן עבר, וכינוי הגוף את. הוא שם את הספרים על שולחנו. הוא שם את הספרים על שולחנו. הפועל שם השורש שלו סין, יוד ומם. בזמן עבר וכינוי הגוף הוא. אתם זוכרים שאני אמרתי לכם שכינוי הגוף הוא מקבל את צורת היסוד של הפועל, המקור סם. היא קמה וברכה את תלמידיה. היא קמה. קמה. השורש של הפועל כמה זה קוף וו מם. בזמן עבר וכינוי הגוף היא. אתמול שבנו הביתה בשעה מאוחרת. אתמול שבנו הביתה בשעה מאוחרת. הפועל שבמשפט הזה זה שבנו. מי זה שבנו? אנחנו שבנו. יופי. אם אני לוקחת את הפועל שבנו, השורש שלו זה שין וו בית. בזמן עבר. למה בזמן עבר? יופי. כי יש לי את מילת הקסם אתמול. אמברח. שבנו הביתה בשעה מאוחרת. וכינוי הגוף זה אנחנו. כי שבנו. המשפט הבא, אתמול שבנו הביתה בשעה מאוחרת. גם פה לגוף ראשון לבנות, זה גם אותה נטייה. ולכן שבנו הפועל שין וו בית בזמן עבר, כי יש לי את המילה אתמול, כינוי הגוף אנחנו. שלשום צדתם דגים בים. מתי צדתם דגים בים? שלשום, אוולתם ברח. לכן המשפט הזה הוא בזמן עבר. יופי. מה עשיתם שלשום? מה הפעולה שהייתה? יופי, צדתם.
השורש של הפועל צאתם זה צעדי וו דלת. וזה פועל מסוג עין, הפועל וו, יופי. מי עשה את הפעולה? אתם, אנתום, צאתם. גם לקבוצת בנות, שלשום צאתם דגים בים. גם פה הפועל זה צאתן. חשוב לראות את ההבדל בין צאתם לצאתן. יש בסוף, האות שבסוף היא שונה. אז שלשום צאתם דגים בים, השורש של הפועל צאתן זה צדי וו דלת, ובזמן עבר. לכינוי הגוף אתן, אתן צאתן. אחרי מסלול הליכה ארוך שנמשך שעה וחצי, תלמידי כיתה ג' נחו בפארק המשחקים. אחרי מסלול הליכה ארוך, אז זה משהו שקרה בעבר. נחו בפארק המשחקים. יופי. השורש של הפועל נחו זה נון וו חט. גם פה הפועל נחו או נח הוא מקבוצת הפעלים שעין הפועל שלהם היא וו. ומתי הם נחו? אחרי מסלול הליכה ארוך. יופי, אז בעבר, בזמן עבר. מי הם שנחו? יופי, הם נחו. תלמידי חיטה ג' נחו. הם. ולבנות גם אותו משפט. אחרי מסלול הליכה ארוך שנמשך שעה וחצי, תלמידות כיתה ג' נחו בפארק המשחקים. גם פה הפועל נחו הוא השורש שלו נון וו חט, בזמן עבר, בכינוי הגוף הן. הם והן לוקחים בנטיית, בנטייה בזמן עבר, רק בזמן עבר, אותה נטייה נחו. טוב, עכשיו אנחנו בואו נרענן ביחד מה למדנו היום. אני בטוחה שכתבתם לכם כמה הערות על מה שלמדנו, אבל אני רוצה לרענן את הזיכרון שלנו. בואו נראה. אז מה למדנו היום? למדנו על מאפייני הפועל, מומייזת الفعل. לפועל יש לי שלושה מאפיינים. שורש, זמן וגוף. השורש של הפועל, אמרנו שהשורש נותן את המשמעות הבסיסית. ולשורש יש לי שלוש אותיות בדרך כלל. פה הפועל, עין הפועל ולמד הפועל. יש לי גם שורשים מארבעת אותיות. למדנו על זמני הפועל ואמרנו יש לי שלושה זמנים. זמן עבר שמציין פעולה שקרתה בעבר, וזמן הווה, פעולה שעכשיו קורית, וזמן עתיד שפעולה שתתרחש בעתיד. ולמדנו על כינויי הגוף, אמרנו שיש לי כינויי הגוף ביחיד, במופרד וברבים. יש לי כינויי גוף ביחיד זכר וביחיד נקבה. גם יש לי ברבים זכר וברבים נקבה. עכשיו הגענו לתור לתרגל. אני מבקשת מכם, תלמידים יקרים, להעתיק את הטבלה עם המשפטים הבאים ולהכניס את הפרטים לטבלה שמולכם. קודם כל, בואו נראה מה המשפטים שיש לי פה. סועד טסה בשנה שעברה לרומניה. בשבוע שעבר אנחנו באנו לבקר את סבא וסבתא. סרי ומידה שרו שירי החג ביום ראשון שעבר.
בהתחלה אתם צריכים לרשום מי עשה את הפעולה, כלומר אני מדברת על כינוי הגוף, מי עשה את הפעולה, מי נעמל לעמליה, ואתם יודעים שלכל פועל יש שורש. אנחנו נכתוב את השורש ומתי התרחשה הפעולה. פה אתם צריכים לראות ולמצוא את מילת הקסם. דרך מילת הקסם אתם תדעו את זמן התרחשות הפעולה. אני נותנת לכם 10 דקות כדי להעתיק ולפתור את התרגיל, ובסוף אנחנו נשווה בין הפתרון שלי לפתרון שלכם. תתחילו עכשיו, בבקשה. בהצלחה.
חזרנו. אני מקווה שפתרתם. בואו נראה את הפתרון שלי, ואתם תשבו בין את הפתרון שלי לפתרון שלכם. בבקשה. בואו נראה. אז במשפט הראשון, סועד טסה בשנה שעברה לרומניה. על מי מדובר במשפט? מי עשה את הפעולה? יופי, סועד. סועד, אני יכולה גם לתת לה את כינוי הגוף, היא. מה עשתה סועד? יופי, היא טסה. טסה, הפועל טסה, השורש שלו, תת וו סמך, הוא. שייך לקבוצת הפעלים, נחי עין הפועל וו. מתי התרחשה הפעולה? מתי היא טסה? יופי, בשנה שעברה, אז זה בזמן עבר. בואו נראה את המשפט השני. בשבוע שעבר, אנחנו באנו לבקר את סבא וסבתא. על מי מדובר במשפט? מי עשה את הפעולה לעמליה? אנחנו, נחנו. מה הפועל במשפט השני? בנו, יפה. בנו, השורש שלו, בית, וו, א'. מתי קרתה הפעולה? בשבוע שעבר. בזמן עבר. ובמשפט השלישי, שרי ומידה, שרו שירי החג ביום ראשון שעבר. מי עשה את הפעולה? שרי ומידה. או אני יכולה לתת להם את כינוי הגוף, הם. מה הם עשו? הם שרו. שרו, הפועל שרו, השורש שלו זה שין יוד רש, והוא שייך לקבוצת הפעלים שעין הפועל שלו היא וו. מתי הם שרו? ביום ראשון שעבר. אז זה גם בזמן עבר. תלמידים יקרים, אנחנו הגענו לסוף השיעור. אני מקווה שהיה לכם שיעור מהנה. אני כל כך שמחתי להיות אתכם ולהיות המורה שלכם של היום. ואני מאחלת לכם יום מקסים יפים שלי. להתראות. ביי ביי.